לך אשרה כל עץ. אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך, ולא תקים לך מצבה אשר שונא אדוני אלוהיך. לא תזבח לאדוני אלוהיך שור ושה, אשר יבוא מום כל דבר רע, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. כי ימצא בקרבך באחד שעריך, אשר אומר לך נותן לך איש או אישה אשר יעשה את הרע בעיני אדוני אלוהיך לעבור בריתו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים, וישתח אוליים בל השמש, או לירח, או לכל צבא השמיים שלא ציוויתי. והוגד לך ושמעת, ודרשת וחקרת היטב, ודרשת היטב, ונאמת נכון הדבר נעשה התועבה הזאת בישראל. והוצאת את האיש ההוא, את האישה ההיא, וכו' וכו'. יש פה מלא פסוקים, לא ניכנס לכולם, אבל רבותיי, נתחיל בדבר שאנחנו תמיד אומרים אותו כל שנה. אם נשים לב, מפרשת ראה, שזה פרשה שמירחנו בחודש של אלול, נראה שהתורה פתאום משנה פאזה. משהו שלא קורה בכל התורה כולה. תראו, מחודש אלול התורה משנה פאזה. שימו לב, כל הפרשיות עד ראש השנה מתחילות בלשון יחיד. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. למה לא ראו? שופטים ושוטרים, פרשת שבוע שלנו, תיתן לך. למה לא תיתנו לכם? פרשה בשבוע הבא, כי תצא. למה לא כי תצאו? פרשה אחרי זה, כי תבוא. למה לא כי תבוא? פרשה אחרי זה, ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שבטיכם, כל איש ישראל. מה זה? ראש השנה. כולם עומדים למשפט, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך. רבותיי, מי שיש לו משפט על תעבורה, או על איזה קשקוש, הוא כבר לא ישן בלילה ומכין עורכי דין, הם מכין וכולו רועד, כולו מה, אולי יתנו לו איזה שלילת רישיון וכמה נקודות, ואיזה כנס, והוא לא יושן. רבותיי, בראש השנה הולכים לכתוב על כל אחד ואחד מבני העולם כולה, כולם מובנים לפניו כבני מרון. מי לא נשפט כהיום הזה? כל מה שקרה השנה האחרונה, עד רגע זה, האסון של מרון, וכל הצרות שאנחנו רואים, זה נכתב בראש השנה, ונחתם ביום הכיפורים. ביום ראש השנה יכתבון, וביום צום הכיפורים יחתמו. עכשיו הזמן להכין פרקליטים, להכין עורכי דין טובים. מי הם עורכי דין? עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. עשה עבירה אחת, בר מינן, קנה לו קטגור אחד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהולך להיות פה משפט על הכל, על הבריאות, ועל הפרנסה, ועל הילדים. ועל החיים, מי יחיה? אתה, אשתך, ילדיך. כמה אנשים השנה בר מינן ש... ולא פה. שהיו בריאים וצעירים. אלה שהלכו למירון, בריאים, צעירים, צעירים, טריים וחזקים. ברגע אחד, כמה אנשים שהיו בתאונות דרכים ונעלמו פתאום. כמה תינוקות שנפלו לתוך בריכות ונשכחו במכוניות. ועוד דברים טרגיים ירחם השם שלא יבוא ולא יהיה בעם ישראל. כל זה נחתם בראש השנה, ונחתם ביום הכיפורים. עכשיו זה הזמן, רבותיי, לעבוד. עכשיו זה הזמן להתכונן למשפט, ולהכין פרקליטים טובים, להכין לעצמנו, רבותיי, סנגורים, ולהיזהר שלא יהיו קטגורים בר מינן, כי תדעו לכם, עבירה אחת זה המון. עבירה אחת זה המון. לא תתבלבלו, עבירה אחת זה המון. שכל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, חייבים, חייבים, חייבים להתאמץ. זה עניין של חיים, זו לא בדיחה. בראש השנה נכתב על הקורונה, שהיא תלך במשך השנה. ויכול להיות שאחרי זה נגזר לנו שהיא תחזור, כי לא הסתדרנו עם עצמנו. נתנו לנו צ'אנס מהשנה לראות איך נראה. כמה אנחנו צריכים להתאמץ. אז חודש אלול אומר לך כל פרשה, ראה, תעלו, אני מדבר איתך יהודי, איתך, איתך, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום, שופטים ושוטרים תיתן לך, הלו, תעשה לעצמך משפט, תבחן את עצמך, תבדוק את עצמך, תעשה לעצמך מה שנקרא חשבון נפש, ביקורת עצמית, ביקורת תהיה לא יומתו, תבדוק את עצמך, במה אתה לא בסדר. תתקן, תהיה נחוש, תקבל החלטה אמיתית של גיבור, תחליט, אני את זה לא עושה יותר. מצוות, תבדוק אותן. הגמרא אומרת,
נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, ומשנברא יפשפש במעשיו, ואמר אליי ימשמש במעשיו. אומר הרמח"ל רבנו משה חיים לוצאטו, הוא מביא דברי הגמרא, מה זה יפשפש ומה זה ימשמש? אומר הרמח"ל, הפשפוש הוא במעשים הרעים, לפשפש, לחפש איפה יש רע, לבאר אותו מן העולם. ומה זה המשמוש? המשמוש הוא במעשים הטובים, כאדם הממשמש בגד, כשאתה הולך לקנות חולצה או עליפה או אפילו מצעים למיטה, אתה רוצה לראות שזה באמת לא עשוי מפוליאסטר, ניילון, שתישן בלילה, תדבק למיטה. והכל תהיה מים ואתה קם, בבוקר צריך להוציא את הסדין עליך כי הוא נדבק. אז מה אתה עושה? זה בטום, שזה נעים. מה זה, רחמנא ליצלן, זה קרטון. זה בת זה, ירחם השם. אז אתה ממשמש. אז המשמוש הוא בדברים הטובים, לבדוק עד כמה הם טובים. הבד הוא בד טוב, רק הוא פחות טוב. אין דבר כזה בד שהוא לא בד. הוא בד, רק הוא בד לא טוב. הפשפוש זה במעשים הטובים לפשפש ולראות את המעשה הטוב שלי עד כמה הוא טוב. אתה מניח תפילין, איך אתה מניח תפילין? באיזה צורה? על פי ההלכה, לא על פי ההלכה, בהם התפילין שיש לך, איזה סוג של תפילין יש לך, תפילין של שקל, מה אתה מניח? לבדוק. התפילין שלי הוא תפילין טובות, אבל יש לי מכות בשפיצים של התפילין, חסר להם צבע, הדברים שפוסלים בתפילין. לבדוק. שכחת את התפילין באוטו הכי מהודרות, וביום חם באוטו זה מגיע ל-70 מעלות. הלו, לא תתבלבל. דיו, כתוב על קלף, חום, שמש, הדיו נמס, וזה נהיה הכל נמרח, ואתה בא, אתה רואה תפילין, אתה רואה הכל ככה, פסול. אז תפילין שהיו בשמש, קודם כל לא להשאיר את זה בשמש, כי מי שעושה את זה עובר על איסור דאורייתא, לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם, אז הרע למוחק את השם. בית, אם כבר קרה חלילה, שלח לבדיקה ידידי. מה אתה מניח את התפילין האלה? יש להם בעיה, יש פה, נפל בהם רעותה, יש להם בעיה. איפה אתה מניח תפילין של יד? כאלה אנשים לא תמיד כנסת, שמים את זה פה. טוב שהוא לא שם את זה על הכתף שלו. כמו איזה צלש של המדינה. שים את זה במקום הנכון. אין מניחים תפילין אלא בשבת. מה אתה אומר? אפור, בשבת לא מניחים. שבת, במקום שיער, במקום תפוח. במקום שיער זה בראש. אז יש כאלה שלהם שיער עד פה, אז הוא שם את זה פה. יש לו שיער עד פה. אבל לא! עד איפה שהשיער גדל, ימחר בה, פה. היית? איפה שהשורשים האחרונים, אסור שזה יעבור את זה אפילו מילימטר, טיפה מעל. עושה תפילין על המצח, לא יוצא את זה חובה. מי שמניח תפילין, כתבו הפוסקים, לא במקומן, כמונחות בכיסם, כאילו ננח את התפילין. וביד, במקום תפוח. מה זה תפוח? איפה שריר של פופאי? עליו, בחצי התחתון. מרן שולחן ערוך, בחצי התחתון. אם תחלק את הקיבורת, את השריר לשניים, החצי התחתון כשר. מי שעולה למעלה לא טוב. מה שיטת הבדיקה הכי נכונה? שיטת שתי אצבעות. שם את היד, שתי אצבעות, זה המקום, שים את התפילין פה. שים לב איך אתה שם תפילין. יש כאלה, אומרים להם להטות קצת כנגד הלב, אז הם שמים את התפילין פה. צריך להיות מתגייס, רואה תפילין מאחורה, פה. מה זה הקשקוש הזה? צריך לטייה מעט. לא יגזים, שם אותו פה. לא, זה כנגד הלב. זה כנגד הלב של חבר שלך מאחורה. מה? רבותיי, זהירות, אתה עושה מצווה. אתה עושה מצווה. כשאתה מקיש במחשב, אתה נזהר לא להקיש איזה הקשה לא נכונה, כי אתה תגיע למקום אחר לגמרי. מה אתה חושב שאתה עושה מצוות, אתה תעשה חשבה לך, יש הלכות, יש דינים. כל פיפס, כל אות בתפילה משנה עולמות. כל פיפס במעשה המצווה, תזוזה אחת משנה עולמות. זה כשר, זה לא כשר, והאורות העליונים שמקיפים אותך בזכות אותה מצווה, משתנים בגלל ששינית משהו פרט בהלכה. איך אתה מתעטף בציצית? אנשים כאלה לא יודעים להתעטף בציצית. צריך ללמוד. איך מתעטפים בציצית? יש כאלה, אנשים בגיל 70, מביאים תלית של ילדים בגיל 3. זה תלית ששמים אותו על הצוואר. מכירים את זה? צבע תכלת, וזה כמו צעיף, שמים פה. זה תלית שמי שמברך עליו, מברך בחר לבטלה, ואין לו ציצית בכלל. שטויות ועבלים.
טלית צריכה להיות טלית גדול, צריך לדעת להרים אותה, לקפל, להרים, להחזיק, לברך לפני העיתוף, לשים על הראש ולעטוף כעטיפת הישמעאלים, וכשאני עוטף צד ימין על צד שמאל, אסור שזה יכסה את הסנטר בכלל, זה צריך להיות מתחת לראש, שם אותו פה, ממתין כמהלך של ד' דמות, שם את הצד השני, עלה למעלה, ממתין, מוריד, מתעטף, שלום, תלית עליי. צריך לדעת איך מתנהגים. צריך לדעת איך מקיימים מצוות נכון. עוד מעט חג סוכות, אנשים עושים סוכה, אין להם מושג בהלכה, מה זה סוכה? מתי זה קשר, מתי זה פסול, מתחת לעץ, מתחת למרפסת. אתם יודעים כמה סוכות אני רואה מתחת מרפסות, ואנשים יושבים ומברכים. אנשים עושים סוכה לנצח. סדינים. סוכה פסולה. רבותיי, סדין שאף ברוח וזה, זה סוכה פסולה. חייב להבין מה זה דיני לבוד, להכין. בוא נה, מה זה? נינויים של הלולב, איך מכינים את הלולב, איזה לולב קשר ואיזה פסול. על הערבה, הדס, האתרוג. אנחנו צריכים, רבותיי, לדעת על מה מברכים ומה לא מברכים. מתי יש ברכה אחרונה ומתי לא. מה ברכה של כל דבר. מה פותר מה, מה לא פותר. מה לעשות, אין בור ירח חטא ולא עם הארץ חסיד. אתה יכול לרצות עד מחר אני לא תראה שמיים, אבל אם לא תלמד, ואתה בור, ואתה עם הארץ, לעולם לא תדע. אז אנחנו חייבים, רבותיי, ללמוד תורה, ללמוד הלכה. לדעת את המעשה אשר יעשו. שופטים ושוטרים תיתן לך, בן אדם, אתה צריך לשפוט את עצמך, לבדוק את עצמך למה אני לא טוב. יש מישהו שלא רוצה להגיע, רבותיי, ל- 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 למדרגות, למעלות, יש מישהו שלא רוצה להשתכלל בחיים. אני נוסע ברחובות, אני רואה לוחות מודעות, לך תצטיין, לך תצטיין. הולכים אנשים ועושים בגיל 40, אני רואה אנשים בגיל 45, אומר לי הרב, אני לא יודע, אני חייב מקסים את עצמי. אמרתי לו, אתה מקסים, מה צריך מקסים? ולא, לא, לא, אני צריך מקסים, לא יודע, אני הולך ללמוד איזה מקצוע. כל אתה בן 45, מה אתה צריך ללמוד? עוד מעט מרסים אותך, מחסים אותך, מה אתה מבלבל את המוח? לך תלמד, תורה תלמד, שיהיה לך איזה משהו לעולם הבא. אתה בוא תגיד לה, לא שעולם, אני על גברה מתמטיקה, יש לי בגרות. יש לך פיצי בגרות, יא אבל. מה באת לפה? תראו, בענייני עולם הזה כולם רוצים להתקדם, אוטו אחר, בית אחר, מעמד, הוא קיבל פתאום איזה קידום בעבודה, קיבל רכב מנהלים, ויש לו משרד, וואו, הולך ככה. תבוא לעולם, אין לך בעיתה מכל המדרגות, תגיד לך, אתה מנהל, אתה אהבל גמור, אתה, שום מצווה כצורתה לא קיימת. זה כואב. אני לא אומר את זה בזלזול חי, אני אומר את זה רבותיי מכאב, זה כואב שאדם את כל חייו שקיע בשטיות של העולם הזה ומהם לא נשאר כלום, מגיע לעולם הבא ואת עירום ועירייה. למה? למה אח שלי? למה אחות שלי? למה? לא תגיעי לעולם הבא מלאה ביראת שמיים ומצוות. תשלחי את הבעל שלך ללמוד תורה. שנשים מנחמות עם הבעל שלהם שלא ילך ללמוד. מה? הוא ילך ואני יישב פה? יש לך עולם הבא מזה. ואתה גם כן, שלך שלך אותך, תהיה נאמן. שלחת אותו ללמוד, הוא יושב בחוץ שותה קפה. אתה לא בן אדם, זה לא מידות, זה לא דרך ארץ. היא ויתרה מעצמה כדי שילמד תורה, הוא יושב בחוץ יושי. שעיגולים עושה. ואשתו שם המסכנה, מטפלת בבית, מקלחת את הילדים, העיקר שבעלה ילמד, והוא לא לומד. זה גם לא עניין. היא תקבל שכר מושלם, זה בטוח. ולמה שלחו אותך לעשות משהו? אתה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הימים הללו זה ימים לא רגילים, ימים של חשבון נפש. אלול, בשורש המילה, ויעללון יתערעה. יעללון זה ירגלו, וירגלו אותה ויעללון. ריגול, צריך לרגל אחרי עצמנו. לבדוק, הדק היטב, היטב הדק. אחרי עצמנו, לא להאמין בעצמנו. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. נחשוד בעצמנו, כל הזמן. כי אנחנו מטבענו עצלנים, כולנו, כולנו. אל תסתכלו על אף אחד, כולנו, אנחנו, אני. אנחנו מטבענו עצלנים, כבדים, אוהבים לישון, אוהבים בטלה, אוהבים מנוחה, אוהבים שנתי בנתי. זה בני אדם. אתה צריך לדעת, הלו, בן אדם עליך נרדם, הלו, לא נרדם. קום, קרא בתחנונים. שפוך שיחה, דירוש סניחה מאדון האדונים. רחץ ותהר, תרחץ את עצמך, לא להתקלח באמבטיה. נרחוץ את המעשים הרעים, תתאר.
ואל תאחר, וטרם ימים פונים. כל דודי דופק פתחי לי, כל דודי דופק, זה חודש אלול, אומר הזוהר הקדוש. הקדוש ברוך הוא דופק על הלב של כל יהודי ויהודייה. כל דודי דופק פתחי לי, אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נבלדל, מה אנחנו רואים? פשטתי את כותונתי, חכייל בשינה. בואו נשאר לך, נפתח לך את הדלת, בדיוק עכשיו. הורדתי את הבגדים, אני הולך לישון. רחצתי את רגליי, חכייל, עכשיו התקלחתי, מה אני אצא יזיע עכשיו. קמתי, אני לפתוח לדודי, ודודי חמק עבר. רק שאתה קמת, כזו שבחור ברח. מה אתה יושן? תגיד, אתה נורמלי? אתה נמצא פה ברגעים שלא יסולו בפז, שאתה יכול לחפר על שנה שלמה לשטויות שעשינו. מי לא עשה שטויות, רבותיי? מי שיכול לבוא להרים את היד, תגיד לי, הרב, אני צדיקט. יש כזה. דיקטים יש מלא. מישהו יכול להגיד שהוא צדיק? כי אדם אין צדיק בארץ שעשה אותו, הוא לא יכתב, אפילו בצדיקים נאמר. אנחנו בכלל מה נדבר. מה נאמר, מה נדבר ומה נצטדק. אז מה? יש לנו חבילות, אפשר לטהר את עצמנו. איפה יש בעולם כזה בנק? אני עכשיו נרשם אליו, קחו אותי לשם. איפה יש? תראו לי בנק כזה שאומר לך, יא חביבי, יש לך מינוס 2,000,000 שקל. היא מלא, רק נשמע את הסכום, אתה יודע שצריך לחיות 8 גלגולים להחזיר את זה. אבל אומר לך מנהל הבנק, בוא, אם אתה עכשיו קבל על עצמך תשובה מהאהבה, אתה מבטיח לי שיותר לא תהיה במינוס, ואתה תתנהג יפה, אני אותירה מה אני עושה לך. לא שאני מוחק את החוב, אני על המינוס עושה קו למעלה. למה זה נהיה? פלוס. איפה יש כזה בנק? אני עכשיו הולך. יש כזה? לא היה ולא יהיה. ואל תדמיינו, כי זה אפילו בחלומות אין. בבנק יכול לחוץ לצורך הפוך, למחוק לך את הפס העליון, להפוך את הפלוס המינוס, זה הם יודעים לעשות. זה הם אלופים. לתת לך כסף? זה ממש לא. רבותיי, בא בורא יתברך ואומר לך, תשמע, מי שעושה תשובה מיראה, מוחקים לו את העוונות. מי שעושה תשובה מאהבה, עוונות נהפכים לו לזכויות. איפה יש כזה בנק? אני מחפש אותו. כמה טוב הקדוש ברוך הוא, כמה? טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. אל רחום וחנון, ערך אפי ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. לא משנה שאנחנו עושים את זה ונקה, ובהמשך שם כתוב ונקה, לא ינקה. אבל אצלנו זה פסקי. השתבח שמו לעד, כמה טוב. איך לא ננצל את זה? הלו, שופטים ושוטרים, תדע לך, תיתן? אם אתה תיתן, זה רק לך, זה רק לטובתך, אתה רק תרוויח מזה. אנשים מפחדים לעשות חשבון נפש. אנשים מפחדים לשמוע שיעור מוסר. עזוב אותי, זה מבאס אותי. אומר לי, מראה איפה אני לא טוב. נו, ברוך השם, שמישהו יגיד לך את האמת, שתתחיל להזיז את הראש שלך. עזוב, אני לא נביא ללכת לרופא. הוא אומר, דלקת, זה. עזוב, שלא יגיד. אבל, מה אם הוא לא יגיד, אז אין לך? הוא אומר לך משל שדיאגנוזה. הכרת המחלה, חצי תרופה, זהו, עכשיו יודעים מה לקחת, לוקחים תבלי סיימן כזה, סיימן אחר, יאללה, מכאן ולהבא לחושבנה טובה. הלוואי שנכיר את הטעויות ואת המחדלים שלנו. אתם יודעים, אם כל אדם מאיתנו היה מגיע, מכיר את החסרונות שלו? איזה עולם יפה היה לנו. שימו לב, על מה כל הזמן בני זוג רבים? כל אחד מצדיק את עצמו. אני! אני! אמא שלך, סבתא שלך, אבא שלך. רבים, כמו תינוקות, טמבלים! תעצור ותחשב איפה אתה לא בסדר, תעצרי ותחשב איפה את לא בסדר. תודה על האמת, תגיד, טעיתי, טעות שלי, אני לא הייתי בסדר. נבקש סליחה, אני אבקש סליחה מהסמרטוטה הזאת. זה בן אדם נורמלי? זה בן אדם חולה? מה הבעיה להגיד סליחה? מה הבעיה להגיד סליחה, טעיתי? אתה שוגע, אני אגיד שאני טועה? מה זה הגאווה המטופשת הזאת? תגיד, מה, אתה לא טועה כאילו? ממה אתה עשוי? מה אתה טיטניום? ממה אתה עשוי? אנחנו בני אדם מצירי חומר. ואני לצל הנכון, אנחנו לא מלאכים, אדם יכול לטעות. אז טעיתי. תדעו לכם, מי שיודע להגיד טעיתי ולבקש סליחה, אוהבים אותו. זה בדיוק הפוך, אנשים חושבים שאם אני אגיד סליחה, טעיתי, יגידו שאני כזה קטן. יגידו שאתה כזה ענק.
בוא נראה איזה גבר, איך הוא יודע להגיד שהוא טעה, כל הכבוד. זה אדם גדול. אדם גדול זה לא אחד שיודע לתת לשני בוקס, ויש לו שרירים, והוא יכול לשבור את כל השכונה, והוא הולך וכולם מפחדים, הורים את הכביש, בורחים מהר. זה אדם רע. מי שיודע להזיק לאחרים, זה הופך אותו למישהו גדול, הופך אותו לאיש הכי אפס בעולם, לכלום נגשי יש. אדם גדול זה אדם שכולם מסתכלים עליו בהערצה, בכבוד, תראה איזה איש, תראה איך הוא מכבד את הבריאות, תראה איך הוא אוהב לעשות חסד, תראה איך הוא יודע להודות על אמת. בא מישהו אומר לו, אדוני, חילה, אתה שמת את האוטו שלך במקום לא נכון, סליחה, הלאה, שתוק, שמה יהיה, נוציא עוד מיגע. איזה כל האנשים האלה, תגידו, מה זה השטויות עליו? אנשים רבים בכביש, עד כדי דקירות, על חניות, על מה לא, גאווה. בן אדם, מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? תגיד לי, מי אתה? מה אנחנו, מה חיינו, רבותיי? מה זה בן אדם? קורונה אחת כזאת, אתה למה שקיבה אותך? אפילו לא רואים אותה ולא שומעים אותה, היא לא מדברת. באה והופכת אותך לחתיכת כלום אחד גדול. שולחת אותך לבית גברות חלילה. מי זה? זה אפילו לא יצור חי. רבותיי, אין לו חיים. זה וירוס, אין לו חיים, זה לא חיידק, זה וירוס. זה נסע, זה כלום. וזה מפרק את כל העולם, כל העולם משותק. אתם יודעים מה שהולך כאן? אנשים יפתחו את החזה, אנחנו המדינה הראשונה שיצאנו מזה. מה קשור אמר להם, מה זה? אנחנו עשינו! קורונה, עזר! תסתכלו מה קורה. 5,000, 6,000, מספרים עוד פעם, תסי. מה הולך כאן? כנראה שאנחנו לא בסדר. זה לא סתם, אין סתם. אין רע יורד מן השמיים. זה אנחנו מורידים את זה על עצמנו. כל אחד צריך לדעת, אחים יקרים, גאוות אדם היא תשפילנו. מה שמשפיל את האדם זה הגאווה שלו. לדעת להודות על אמת. חשף השעב, לא יצליח. זה גם בבן אדם לחברו, חשף את הפשעים שלו. לא עשית לך כלום. אתה תמחל לאחד כזה? איך, לא רוצה לראות אותך, שלום, שלום, אל תבוא לי בחלום. אוף. הוא מודה ועוזב. גם כלפי שמעיה, כלפי הבורא, אם אדם ככה בא, מוכלים לו. לאחד שבא אומר, אני לא עשיתי כלום, לא יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה להגיד סליחה, טוב, סליחה. איך הביתה, מי יסתכל עליך בכלל? חשף השעב לא יצליח. הוא מודה, לא מספיק מודה, מודה ועוזב. כן, אני מודה. ומה הלאה? עד השם, שבת הבאה, אחרי כיפור, ניסע לילד, נסע על האש. אתה מודה ולא עוזב. למה הוא דומה? לטובל ושרץ בידו. אדם, בזמן המקדש, היה דיני תומה וטהרה, נגע בשרץ, באחבר מת, נגע בו, נהיה תמה. מה צריך לעשות? כדי שיוכל להתעסק עם קודשים, כנס בית המקדש, צריך לטבול. הוא הולך טובל, אבל הוא אומר, תשמע, אני מוכן לטבול רק בתנאי אחד, אני טובל ביחד עם האחבר. מחזיק את האחבר ביד, וטובל ביחד איתו. הוא טהור או לא טהור? שוגע, אומרים על ידי האחבר, קודם כל זרוק את האחבר. אחרי זה תטבול, מה זה טובל? מה זה טובל? זרוק את האחבר. קודם כל מודה, נכון, אבל זה עוזב. צריך גם לעזוב, יעזוב רשע דרכו וישאבן מחשבותיו. צריך לעזוב את הדרכים הרעות. צריך להתנתק מרע. אדם שיש לו חברים רעים צריך להתנתק מהם. אתה יודע שהם גוררים אותך לחילולי שבת, לעבירות, לכל מיני דברים שאתה לא צריך לשמוע, לכל מיני מראות נגעים. תתנתק חמוד שלי. תגיד לי מי החברים שלך, אומר לך מי אתה, לא לחינם, הלך זרזיר אצל הורב אלא שהוא בן מינו. אל תתערבב עם שונים, אל תתערב. בני אל תלך בדרך איתם, מנע רגליך מנתיבתם. חברים רעים, זה אוי ואבוי. או, אני רגיל אליהם. אתה רגיל, אוקיי. והוא רגיל לאכול חזיר, והוא רגיל לעשות עבירות כאלה ואחרות, נכון? מישהו אמר שזה לא קשה להתנתק מהרגלים? נכון. אבל הרגל עושה את שלו. עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום. בהתחלה קשה, ואחרי זה קל. פעם מישהו בא למשגיח בישיבה. אתם יודעים, בחורים היו בכיתה א', ב', ג', ד', ה', עד כיתה ח', הוא בבית ספר, בית ספר גומרים בבית ספר חרדים, 3-4 אחרי הצהריים. פתאום מכיתה אחרת הוא עולה לישיבה קטנה. ישיבה קטנה זה בדרך כלל פנימיה. פנימיה, אז הוא נמצא שם כל היום, לומד עד 10 בלילה. 2.5 שעות שיעור גמרא. יוצא לו קרניים.
הוא בא לראש ישיבה, אומר לו, כבוד הרב, הוא אמר, קשה לי. תן לו נשיקה במצח, אמר לו, אשריך! אמר לך, קשה, אמר לי, אשריך? מה אני אומר, מה אתה אומר? אמר לו, אשריך. אמר לו, לא הבנתי. אמר לו, תבין. אם קשה לך, סימן שהתחלת. אמר לו, כן, כל ההתחלות קשות. ככה כתוב, לא? אז אם לא היה קשה לך, סימן שלא התחלת. אבל אם קשה לך, סימן שהתחלת. וולקאם. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. וולקאם טו דה קלאב. ברוך הבא למועדון של המתחילים. התחלת! חזק וברוך. ממה אנחנו מפחדים? מקשיים? כל החיים שלנו בורים מקשיים. כל מעבר בחיים מהווה קושי. כל שינוי מהווה קושי. אדם שהיה רווק ופתאום מתחתן, זה לא סוג של קושי. יש בזה גם את הקושי. יש בזה את השלווה מצד אחד, יש בזה גם את הקושי מצד שני. פתאום יש לך מישהי על הראש, אתה הולך, אתה היית חוזר, היית אצל אמא שלך. ואמא שלך, אתה רק רואה אותה, מה איתי? עכשיו אתה מתחיל את החיים היפים, השתבח שמו לעל, קלה חמה, זה כוח מעשה וגיד לי המוח, השתבות כוח, קלה חמה, השתבח שמו לעל, זה הכוח הגדול. בסדר, גם זה התמודדות. צריך להיות חכם, לדעת ללכת בין הטיפות, לדעת לא להוריד מכבודה של אמא ומצד שני, גם לא להוריד כבודה של האישה, צריך להיות חכם. לדעת ללכת בין הטיפות. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו צריכים להשתנות. ושינוי עושים על ידי שופטים ושוטרים, ניתן לך. אח שלי, לימוד מוסר. מה שאנחנו יושבים פה עכשיו בשיעור ומקשיבים, חברים מקשיבים לכל אחד שמעיני, זה נותן לכל אחד מאיתנו, רבותיי, התבוננות. ועל ידי התבוננות יוצאים מהבוץ. מי שלא יתבונן לא יגיע לאף מקום. שתדעו לכם, אין דבר כזה בעולם. לימוד מוסר זה משהו שבונה, שאנשים לומדים מוסר ביחד, חברותה. זה דבר שלא יעשה. מה הבעיה? מה הבעיה? לומדים חברותה. שיהיה שערים, שערי תשובה. לא. מוסר לומדים לבד. למה? אתם יודעים למה? הוא לומד איתו מוסר, הוא אומר לו, אתה שומע? ככה, אם אתה ככה, ככה, עכשיו כל הזמן ננסה לתקן אותו, הוא לא מסתכל עליו, הוא עכשיו קורא בשבילו. עכשיו הוא מסתכל כל הדברים שהוא לא טוב, אתה שומע? תקשיב טוב! הוא לא חושב על עצמו, הוא רואה אותו, והוא, עכשיו תורי לקרוא. אתה שומע? חתיכת אפס, תראה, כל מה שכתוב פה זה אתה. אז מה הם עשו? עשו הפוך. כשאתה לומד מוסר לבד ואתה מנגן עם עצמך, אתה קורא את זה במנגינה כואבת, מוסר לא קוראים. אתה מנגן איזה ניגון ערב ששובר לך את הלב, אתה פתאום מתחיל לראות את עצמך בספר ואתה מתחיל לבכות. אני הייתי לומד מוסר, אין סדר מוסר שהייתי לומד לא מוריד דמעות על הספר, אין דבר כזה. אם לא הורדתי דמעות, לא למדתי מוסר. תפרק את העצמות. מרן הרב עובדיה עליו השלום, היה אוהב ללמוד בספר שאני הייתי מאוד אוהב ללמוד בו. ספר שהכי הרבה למד בו זה השבט מוסר, ככה אני הייתי גם כן, שנים, בלי לדעת מה הוא עשה. יום אחד מרן הרב עובדיה עליו השלום יוצא מהחדר, כולו דמעות, כולו בוכה. לא זוכר מזה, הנכד שלו, הבן שלו. מה קרה? למה בוכה? פגעו בי. מי פגע? מי פגע ברב? מי? מצביע לו לספר, אומר, רבי אליהו הכהן, שבט מוסר. הוא אמר לי שהמידות שלי לא טובות. שמעת? הוא פגעו בי! רב עובדיה מסתכל לספר מוסר, אומר המידות שלו לא טובות, אתם מבינים? יום אחד מישהו, אני רוצה שתבינו מה זה גדולי ישראל, איך הם היו עובדים. יום אחד מישהו, תראו מה זה, הלך, מי שהכיר את הסטייפלר עליו השלום, לא אבא חיים קניבסקי שיהיה בריא, אלא אבא שלו. כשאני הייתי ילד, היינו רואים אותו. אז הוא הסטייפלר עליו השלום, אגב, הייתי קרוב אליו. ראיתי את הרב שח, את הרב מנדל, כולם ראינו, התחילנו לראות כל הגדולים הללו. הסטייפלר היה לו כיסא ברחוב, היית רואה אותו, הולך, יושב שם. אז הסטייפלר עליו השלום, הוא היה ירש שמיים מפחיד, היה לו פנים של אריה. אריה. הוא ככה, אתם יודעים, מרוב עירת שמיים שהייתה לו, הוא היה ברוסיה, לקחו אותו בתור בחור צעיר, לקחו אותו לשם לצבא, הרוסים לקחו אותו. הרוסים הרשעים האלה, מה היו עושים? היו נותנים מעילים לחיילים. מעיל אחד לשתי חיילים. קור אימים. תלבש אתה קצת, תחליפו את זה. תלבש, הוא ילבש. הגיע השבת, והחייל הגוי לבש את המעיל, ואחרי זה הוא הוריד אותו,
והביא אותו לרבי יעקב קניבסקי, אב של הסטייפלר. הביא לו אותו, אבל איך הביא לו אותו? תלה את זה על העץ. תלה את זה על העץ. אסור להשתמש באילן בשבת. אסור לתלות על עץ בשבת משהו, ואסור גם להוריד משהו שתלוי על אילן. אסור. אלא אם כן זה צידי צדדים, זה מותר. אני לא אכנס לזה עכשיו, מה זה צדדים, מה זה צדי צדדים, לא משנה. הוא תלה את זה על העץ, ועכשיו הרב חושב, רגע, פיקוח נפש. מצד אחד ומצד שני, בנה, מה נשתמש פה באילן, זה איסור דרבנן, אבל זה פיקוח נפש. אמר רגע אחד, חמש דקות זה לא פיקוח נפש, נכון? אחר כך חמש דקות. עבר חמש דקות, אמר עוד חמש דקות, וככה היה את מוצאי שבת, הוא לא לבש את המעיל. מרוב קור, שהיה במעיל שם גם של השמור על האוזניים, אז האוזניים שלו נפגעו והוא לא היה שומע טוב. אתם יודעים, אדם שלא שומע טוב הוא צועק. היה צריך לצעוק לו באוזן כדי שישמע, וכשהוא מדבר הוא היה צועק. ואם היית בא אצלו ונותן לך צעקה, היית עף מהחלון ברוב פחד. פחד! אנשים היו בורחים. צועק! אז יום אחד איזה מישהו עבר מתחת לבית שלו, והוא שומע. מה איתך, יעקב ישראל? הוא מדבר לעצמו. מה זה זה? איזה יראת שמיים יש לך? זה תפילה זה? זה לימוד תורה זה? איפה המעשים שלך? הוא שומע, אתה צועק על עצמו, עכשיו הוא מזדעת לך. ריבונו של עולם, מראו אותי, שומעו לי את העצמות על עצמו. מה אני אגיד? צדיקים כל הזמן היו מבקרים את עצמם. גדולי עולם מבקרים את עצמם. לא כמו כאלה שתראו אותם בפוליטיקה כל הזמן, אני טוב, אני בסדר, זה חמור, זה טיבש, זה ג'ירפה, זה פופוטן. אני האדם היחידי באזור. כל הזמן טבעו מעצמם וירדו על עצמם ונלחמו עם עצמם וניסו כל הזמן לשנות ולשפר. אם לא עכשיו ומתי, אחים שלי. אם לא עכשיו ומתי, אנחנו חייבים לעצור, סטופ, עצור. עצור את מרוץ החיים, לעצור הכל. יש משפט. חייבים להתכונן. חייבים להיות מוכנים אליו, חייבים להתפלל מקירות הלב, חייבים לבקש סליחה ולעזוב את הרע, לא רק לבקש סליחה, לעזוב את הרע, יעזוב רשע דרכו. חייבים להתארגן בינינו לבין חברינו. יש לך ריב עם חמותך, דע לך שמי שרב עם חמותו וכועס על חמותו מתנהג על הלא יפה, אומר הרמב״ם, זה כאילו פוגע בהוריו. חייב אדם בכבוד חמי וחמותו כמו שחייב בכבוד אביו ואמו. אנשים חושבים שזו בדיחה. לא רואה אותו. גם השם לא רואה אותך. מה זה השטיות הללו? מה זה לא רואה אותו? מה זה הגאווה המטופשת הזאת? לא, הוא כבודו במקום מונח. אתה מבוגר לך? אתה תתקפל. מה אני? זה לאף-לאף. לא לאף-לאף, לאף-לאף מאולף. יודע מה זה? זה מה שתצא. מעניין את הסבתא שלי. זה לא דיבורים, זה קשקושים. זה לא יראת שמיים. שטוק, תוריד את הראש. תנשק לו את היד וגיד סליחה. תראו לכם רבותיי, חתן שיתבטל לחמיו, הוא יאהב אותו. קלה שתתבטל לחמותה, היא תאהב אותו. אני לא יודע, יש מקרים קיצוניים שלפעמים באמת צריך לתפוס מרחק. אבל מה זה הדברים הללו? רבותיי, אנשים חושבים שיבואו לראש השנה עם חזה מתוח. השם ישבור לך את הראש. מה אתה נורמלי? מה זה אתה פוגע בחמיך, פוגע בחמותך, פוגע בגיסים, בגיסות, פוגע בכל העולם, צועק, משתולל? תגיד לי, מה אתה חושב שאתה גבר על מי? השם מעריך לך אף שנה אחת, עוד שנה, עוד שנה, בסוף הוא רואה חליל אלון, תלך אחד לתוך הראש שלך. ואחרי זה אנשים, תתפלל עליו. למה? למה בן אדם? תשפיל את עצמך, תוריד את הראש, תבקש סליחה. תבקש סליחה מאשתך, תבקש סליחה מקרוביך, מהשכנים שלך, פגעת, עשית משהו לא טוב. נדע לבקש סליחה. זו לא בושה, זה גדולה. למה? למה אנחנו צריכים להיות? אני לא מצליח להבין, למה צריכים להיות כאלה תוקפנים? והיום בדור שלנו נהיה כמו שיותר תוקפן הוא הגבר. זה לא גבר, רבותיי, זה נמושה, זה אדם פחדן. הגבר זה הגבר שיודע לבוא ולעמוד מול האמת ולהגיד, תהייתי, סליחה, אדוני, אני לא טוב. זה גיבור. תסתכלו על עצמכם, תגידו לי אתם, מה היית מעדיף לראות אצל הבן שלך? זה האינדיקציה הכי ברורה. שהבן שלך בא אומר לאח שלו, תגידי מה קורה לך בלב, אתה לא נמס? סליחה, אני לא הייתי בסדר. אתה יודע מה קורה לך בתור אבא? אתה מתעלף.
אם הבן שלך בא לאח, אני ארסק אותך, אני חכה, חכה שאבא לא יהיה בבית. מה בא לך לעשות לילד הזה? לא בא לך לקמת אותו? מה אתה משוגע? מה אתה רוצה להיות לי עבריין פה? מה זה? בוטי, זה בדיוק ככה. ככה גם שהוא מסתכל עלינו. מה אתה בא? מה כל הרעש? מה כל הבלבול המוח האלה? מה כל הגאווה המטופשת הזאת? ראש השנה. רבותיי, קוראים לזה ראש השנה, כי בשביל שיהיה ראש השנה צריך שיהיה לנו ראש. ראש, לא קלבשה. אתה יודע מה זה ראש? קודם כל שיהיה לך ראש, תתחיל לחשוב. אנשים לא משתמשים בראש שלהם. משתמשים בראש של השכן, חבר שלי אמר לי, דודה שלי סיפרה לי, גיסתי אמרה, השעו מהעבודה אמר לי, תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? מה התורה אומרת? לא, לא, ראיתי, בואי נה, ראיתי את זה מפורש בטלוויזיה. תגיד לי, מה אתה מפגר? מה אתה, מי עומד שם אחרי המסך הזה? איזה אנשים עומדים שם? זווים ומצורעים, מי עומד שם? אנשים שונאי תורה, שונאים את עצמם הם שונאים, שונאים את העם שלהם, הם בעד כל רע. תראו איזה כפיים הם מוכרים לכל הממשלה הזאת, תראו איזה צביעות. ממשלה עקומה לא מצליחה בכלום, ממשלה הכי נכשלת שהייתה אי פעם בעולם. לא בגלל שאני שונא אותם, עזבו, תסתכלו מהצד, הם לא מצליחים בכלום. קל, זה הבנט הזה, הבנדיט הזה. הוא הוציא ספר איך מנצחים את הקורונה. הוא לא יודע מה זה קורונה בכלל. הוא לא יודע מה זה. הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם, הם לא יודעים לנהל כלום, והתקשורת חבקת אותם. ותראו כמה הם שקרנים. ולעומת זאת, שהיה לפני זה נתניהו וכל אלה, כל הזמן רק ביקורת עליהם. עשו הכי טוב אם חפשו אותם. מה הולך כאן? עבדים אשר באנו פה רק מידם. תראו איזה עולם מטורף. זה לא מקום שמחפשים שם אמת, זה מקום שמחפשים שם להיות בלבית, לשלוט. תקשורת עוינת, תראו לכם רבותיי, יש לנו תקשורת עוינת. אני לא יודע כמה זמן נשכח לאנשים להבין את זה, אבל התקשורת היא עוינת את העם פה. התקשורת פה היא בעד ערבים. מה אתם רוצים יותר מזה? אתם לא זוכרים את מה שהיה בלוד? אתם זוכרים את כל הפרעות שהיה? כמה העם שלנו סבל? כמה פגעו בנו? אתם יודעים מה הראו בעיתונים? ילדים של ערבים מסכנים בעזה. תראו כמה הם מסכנים. תגידי, אתם מפגרים? בוא נעם פה נצלה, הם יורים עלינו. אנחנו בסך הכל כפויים להחזיר להם פצצות כדי להרגיע אותם. מסכנים הילדים בעזה. מישהו רוצה להביא להם קורנפלקס? רע על עכברים הייתי שולח להם. שונאים אותי, רוצים להרוג אותי, אתה מבין? אתם מבינים על מה מדובר פה, רבותיי? אני יודע, אנשים ערניים בכלל מה שקורה מסביבנו. זה אנשים ששונאים את עצמם, הם שונאים את העם שלהם, הם אוהבים את האויב, הם אוהבים את הרע, הם אוהבים את המציק, הם אוהבים... זה פשוט לא להאמין. משם אנחנו צריכים לברוח, הם יהיו הרבנים שלך, הם יהיו מורי ההוראה שלך, אותם אתה רואה, שם אותם בחזית הבית. יהודי אין לו בבית ספרי קודש. אומר לכם, בושה וכלימה, לפעמים אני בא, הרב, תבוא תעשה לנו חנוכת בית. טוב, באים מספרים, אומר, תגיד, יש לך פה אולי חומש? חומש, לא. יש לך זה? לא. יש לך סידור? לא. יש לך קוראן? כן! על אבו, מה אתה אולי מאוניברסיטת הנג'אח? מאיפה אתה? מה יש לו טלוויזיה כזאת בסלון? 800 רמקולים, גיהנם יש לו בבית. תגיד לי, אתה יהודי? אתה לא מתבייש? ספרים של, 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 של גיהנם יש לו, של כל מיני חוקרים, חוקרים סינים, חוקרים אינדיאנים, כל מיני גויים, הכל יש לו. ספרייה של גויים! ספר של יהודי אחד, ספר בסיסי, סידור, תהילים, אין לו. אתם מבינים מה זה? זה תעודת עניות. לא, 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 שלא תבינו, אני לא צוחק על האיש הזה, אני כואב אותו. אני כואב אותו, אוהב אותו וכואב אותו. למה הגענו לכאלה מצבים? אתם יודעים למה? כי אנחנו אוכרים, הלוכים אחרי אלה ששונאים אותנו כצאן לטבח עם עיניים סגורות. עם עיניים סגורות. קום להאמין בקדוש ברוך הוא וללכת אחריו בעיניים סגורות. שמע ישראל, אני סוגר את העיניים ריבונו של עולם, אני לא מסתכל. אני מאמין בך באמונה שאתה מקח אותי לאן שאתה רוצה. אני סומך עליך. ועל מי סומכים? לשם, לא שומעים, עושים שמע ישמעאל. למה? מה מצאו אבותיכם בי עוול כי רחקו מעליי, שואל הנביא. תגידו לי, מה מצאתם בי לא טוב? למה אתם מתייחסים אליי בצורה כל כך מבזה ומשפילה? למה? אני עושה הכל בשבילכם. איזה ניסים אני מחזיק אותם במדינה הזאת? כל העולם עומד עם הפה פעור, איך העם הזה קיים? כמה טילים, כמה שמדות, כמה רדפו, סתכלו על העם הזה. אין חדשות פעם, מקום אחד בעולם. באיזה שעה ביום שאתה רוצה שלא מזכירים את ישראל.
לא תשמע שמדברים על סין ועל יפן ועל הודו ועל מדינות גדולות, פרס. מה לכם, בפרס יש רחוב יותר גדול ממדינת ישראל. רחוב יותר גדול שאני פה. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? זה איזה גודל? מה זה מדינת ישראל במפה? זה בדיחה, וכל המזכירים אותנו. למה? אנחנו מרכז העולם. כולם רוצים לבלוע אותנו. 70 זאבים עם שיניים חשופות. ויש איזה כבשה אחת עושה, עושה לכולם ככה. איך? איך? לא ינום ולא ישן שומר ישראל. זה לבד היה אמור, אומר רבי יעקב עמדין, היעווץ, כותב בסידורו. חי ראשי, אומר, אני נשבע, שהנס הכי גדול שהיה לעם ישראל מיום היותם לגוי עד עצם היום הזה, אין נס יותר גדול מהנס הזה של שכחון מוקפים בשונאים, כבשה אחת בין 70 זאבים. אין נס יותר גדול מזה. אם היו סופרים את כמות הטילים שירדה למדינה הזאת מיום שהיא קמה, עדיין זה כמות הטילים שיכלה עכשיו להחריב בו את כל הגלובוס ועם אותה. אתם יודעים מה אני אומר לכם? זה כמויות שלא נתפסות, אתם תספרו כל פעם כמה טילים. אתם לא מתארים. אתם זוכרים בניכם שלום הגליל? מי זוכר? המבוגרים שבניכם. אתם יודעים כמה טילים היו באים לקריית שמונה, רבותיי? בקריית שמונה זה לא מקום כזה. מי שהיה שם זה לא כזה מקום רחב, זה מקום די צפוף. בואיה, היו יורים שם קטיושות. בלי סוף! מלחמת שלום הגליל היכה, מבצר אבו פור ובורג'ן אל ברג'ה, שמח היה, אימח האסמם, כמה צרות עשו לנו. אתם יודעים כמה אנשים היו ישנים שם במקלטים, לא קמים, לא הולכים הביתה, ישנים במקלט, למה כל רגע זה הזקה? אתם יודעים באיזה מצבים? וברוך השם, היום אתה רואה לקריית שמונה, אתה מטייל, הכל רגיל, כאילו. ומה קורה בסדרות, ומה קורה? ועם כל הפצצות, רבותיי, אנשים חיים. זה לא יכול לקרות באף מקום אחר בעולם, שלא תתבלבלו לו. וארץ ישראל מסבירה פניה, גם תסתכלו על זה, ארץ ישראל מסבירה פניה רק לעם ישראל. אנשים צריכים להדקיר קצת את ההיסטוריה שלהם. בואי נה, תתחילו להתגאות בעצמכם, מי אתם? בנף של הבורא יתברך, כמה הוא שומר עלינו. ארץ ישראל, רבותיי, במשך שנים, היו פה אנגלים, היו פה ירדנים, מי לא היה פה? בריטים, היו פה, רבותיי, כל אלה שהיו פה, קדחת. ארץ ישראל לא הצמיחה להם כלום, לא הצליחו לעשות פה כלום, לא הבינו שהארץ הזו יכולה להתפתח לאיזה מקום, הם עזבו, הלכו מפה. חזל אומרים שארץ ישראל לא מאירה פניה אלא לבניה. הר השם פניו איתנו סלע. לדעת בארץ דרכך, ארץ ישראל פה. באו לפה, הכל פורח, איזה פירות. הירדנים עושים ככה. וואלה, שועדה, שועדה, שורסה, שועדה, זה שם יתברך עם הבול. יהודים היו עובדים בגוש קטיף. גירשו אותם מהבית, קראו לזה התנתקות. גירוש! מזעזע. מי שראה את הסרטים של התנתקות, אם הוא לא בוכה, אין לו אפילו אבן בתוכו במקום לב, אין לו כלום. זה מטורף! מה עשו שוטרים שלנו בעמונה לבנות ישראל? בושה וכלימה. זה לא להאמין, ממש שנאה. מי שזוכר את המילים של המפכ"ל של המשטרה, הוא לא הצטער על מה שהוא אמר, הוא מצטער שקליטו אותו. תשברו להם ידיים ורגליים. למה אתם לא אומרים את זה בלוד? לוד, תשברו להם ידיים ורגליים, רוצה להיות הגבר שקט את זה. אנחנו מראים לך סרט, אנשים באים לאוטו של שוטרים, אומרים, בואו תעזרו לנו, זוז מפה, בואו, זוז מפה, אני עובד לך, נותן גז בורח. ערבים פוצצים את היהודים, נו מה, תגידו, זה יתד, אולי זה, אני יודע איפה אני חי. יהודים הגיעו לגוש קטיף, שתלו שם, עשו ירקות של גוש קטיף, שעד היום אנחנו נהנים מהם. מי עבד אצלהם בחממות? כמובן, בני הדודים. בני הדודים. מי עבד? אלה. 20 שנה, 30 שנה עבדו אצלהם. מכירים את המקצוע של כל הירקות? יותר טוב מהבעל הבית, ברוב שהם עובדים שם. רבותיי, יהודים עזבו. ערבים אמרו, בוא נעשה אנחנו, גוש קטיף. עשו גוש קטיף, רבותיי, כל מה שהם שותלים לא גודל. זה מילים שלהם. בוא נע, וואלה, וואלה, מה הולך פה? אני מכיר את העבודה, וואלה, לא הולך. איזה עבודה זה? למה לא הולך? לא הולך, תפנו וודצ'ק, יא מבול. זה האדמה של ישראל, השם ייתן לך להצמיח פה משהו, לא הולך להם כלום. הם אומרים, הם לא יודעים להסביר את זה. הם לא יודעים להסביר, אתה לא יודעת להסביר. ארץ ישראל לא מאירה פניה לאף אחד, רק לבניה. האדמה רואה את הערבי עושה לו, בא לי להקיע לך. איך סעליק.
אני לא רוצה. אתה גנבת את האדמה לבני ישראל, הבנים, אתה רוצה לקבל תוצרת, לך הביתה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, יש לנו מעלה. תכיר את המעלה שלך, תדע מי אתה. תדע שאתה שייך לדורות ענקיים, מאברהם, יצחק ויעקב וכולם, חבים איזה שושלת לאן אתה שייך, אתה בנו של מלך. תדע להעריך את עצמך. תדע להעריך את הבית שלך, את הבנים שלך, את אשתך, את הבית שלך שהוא בית של תורה. תדע להכניס אור של תורה הביתה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. מגיע לו בשביל זה רק טוב, רק תודה. לא מגיע לו שנבגוד בו חלילה ונלך נגדו בר מינן. מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי, צועק הנביא, שואג. מה? מה? אומר הקדוש ברוך הוא. תגידו, מה עשיתי לכם? כל אחד מאיתנו רוצה שקורא, אני אומר לכם שאני קורא את הפסוקים הללו. זה פרשיות שקוראים אותה בתלתה דפרענותה, שלוש פרענויות לפני תשעה באב. אני מזדעזע. מה מצאו אבותיכם? כל כך כואב, זה ממש מרגש, כאילו, הקדוש ברוך הוא בעיינו אותם, בואנה, מה עשיתי לכם? מה עשיתי לכם שאתם פוגעים בי כל כך הרבה? נלחמים בשבת, מטורף. 53 מיליארד לערבים, מיליארדים ללהט"בים. שמעתם עכשיו? שר הבריאות הוציא חוק שהמדינה יקצו לזה מיליונים, לא זוכר את המספר, 90 מיליון, לא יודע כמה, לעזור לאנשים לעשות שינוי מין. באו לבדוק עם שר הבריאות ושר האוצר והחבר שלו, באים לבדוק ולבקר בבית חולים במחלקות הקורונה. הם הגיעו, מה הם רואים? הם ממהרים לאן? למחלקה של שינוי מין. תמהרו את הניתוחים בדחיפות. שמעתם? זה מה שכואב להם. קורונה, מורונה, תמהרו. והם אומרים שעכשיו הניתוחים הכי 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 שמקדמים אותם זה הניתוחים הללו. זאת אומרת, אם האדם הולך למות, לא נורא. קודם כל תחליף להו תאמין, אחר כך נראה אם שיהיה זמן תחיה אותו. אם לא, שימות על קדושת ארץ זה. הבנתם? יש שינוי סדר עדיפויות. הם הבטיחו שיש שינוי סדר, רואים את השינויים של סדר העדיפויות. אנחנו נמצאים במצב מטורף, קטסטרופלי ביותר. אני אומר לכם, אחים יקרים, אנחנו צריכים להתחזק ולדעת שמי שיושיע אותנו זה רק הבורא יתברך. מי שמציק לנו זה לא ליברמן, זה לא לפיד וזה לא בנט, זה הכל שליחים של הקדוש ברוך הוא, השם הביאו אותם עלינו כי אנחנו ילדים רעים, כי אנחנו לא התנהגנו יפה. רגע שאנחנו נשנה את מעשינו רבותיי, כמו שהשם לקח את המן, שהיינו ילדים רעים, הביא את המן, היינו ילדים טובים, לקח את המן, זרקנו לפח, זה יהיה בדיוק אותו דבר. צריכים פשוט לשנות דרך, לשנות חשיבה, לשמור את המצוות והחוקים של התורה בקנאות רבה, לא לוותר על אף מצווה. כל הלכה בשבילנו זה יהיה כמו עורק ראשי, כמו וריד, שאסור לחתוך אותו כי יכולים למות. אחים יקרים, אנחנו לא מוותרים על הלכה, לא מוותרים על מצווה, לא מוותרים על כלום. דוגמה שהבאתי להם גם ביום חמישי, אדוני, יש סימן בשולחן ארוך, קוראים לו סימן ריש פי ה, סימן רפה, הוא רופף אצל הרבה אנשים. מה זה? חייב אדם לקרוא מקרא, שניים מקרא ואחד תרגום. חייב אדם להשליב פרשיותיו עם הציבור. לכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, משלימין לו ימיו ושנותיו. ביטוח חיים אמיתי. לא ביטוח חיים שאם תמות יביאו לשליחה כסף, זה ביטוח מתים. ביטוח חיים שמבטיחים לך שאתה תחיה. אתה יודע מה זה? יש איזה חברת ביטוח שיכולה להבטיח לך, אל תדאג, אתה לא תמות. הסוכן ימות, הוא יכול להבטיח לך שלא תמות, הוא ימות לפניך אולי. הוא יודע, מי שיכול להבטיח חיים, התורה יכולה להבטיח חיים. כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, חייב אדם. יש מלא אנשים, לצערנו, לא קוראים שאתה מכם חתרו. אין לי כוח. זה לא בשבילי, עזוב. מה זה לא בשבילי? זה דין. זו הלכה. קרא, שניים מקרא ואחד תרגום. אדוני, אתה חייב. והחובה הזאת זה חובה שכולה זכות. זה אריכות ימים, זה שמירה עליך. שמירה על בני ביתך. הנה קבלה קטנה שאדם יכול לקבל לפני ראש שנה עכשיו. בנו של עולם, היום הייתי בשיעור ביהוד. שמעתי שהרב אמר לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. וואלה! קיבלתי. אתם יודעים כמה אנשים באים אליי, הרב, הייתי בשיעור שלך, אמרת את זה, מאותו יום אני עושה את זה. יום אחד ניגש אליי מישהו, חרדי! אמר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך תודה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, לפני ארבע חודשים דיברת על שניים מקרא ואחד תרגום, אני כל שבוע קורא. והיום אני לא מבין איך לא קראתי פעם, תודה רבה. מילה אחת בשיעור שמע, טאק! הרווחנו! יהודי יצא עם אוצר. למה לא תקרא שניים מקרא ותרגום? אתה לא יהודי? כתוב חייב אדם. מה, אולי אתה לא בן אדם? מה אתה? מה אנחנו, אגואנות? בן אדם, צריך לעשות. כל אחד מאיתנו יתחזק.
אחים יקרים, לנצל את הזמן. בטרם ימים פונים. כל יום לנצל אותו עד תום. עוד חסד, עוד צדקה, עוד הארת פנים לשני, עוד חיוך, עוד טפיחה על השכם, עוד התעניינות במצבו של השני. תראו אותו קצת חמוץ. מה נשמע, אחי? מה קורה? אני יכול לעזור לך. לא לחפוש, כן? גם לא רוצים שתשגע אותו. תעזוב אותו. נו, מה? תגיד לי, נו, עזוב אותו, דחית רסק, יאללה, לך. תחד, רואה בן אדם לא רוצה, עזוב אותו. אבל, אם ניסיתי וראיתי שזה עוזר, יאללה, נסה לעזור, נסה. כל הדברים הללו, רבותיי, זה בגדר של נושא בעול עם חברו. זו מצווה גדולה ועצומה. וכל אחד מאיתנו ישתדל ביותר בימים הללו. גם בתפילה, גם בתמירת תהילים. אתה מחכה בתור לאיזה מקום, אתה מגיע לתור, קח איתך איזה ספר. קח תהילים בינתיים. תאמין לי, אתה לא תאמין. פתאום שעה, רבע, שעה, 20 דקות, אתה רואה? קחתי לך 30 פרקים תהילים. הייתי יכול שהוא יצטף כך. תראה איזה שמן זה. תראה איזה רזה זה. זה נראה בא במיאפרה. תגיד לי, מה אתה באת פה לעשות? מה? חבר הזמן שלך, שם. תקרא משהו, תעשה משהו מועיל. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו לא מבינים כמה אפשר להפיק מהעולם הזה, רק טיפה תתבוננו את הכל טוב. בעולם יהיה בעזרנו ונזכה כולנו בעזרת השם יתברך לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה וחתימה טובה, בעזרת השם יתברך שנזכה למלא את הימים הללו בתורה, ביראת שמיים. בעולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, יוציא לנו באפלה לאורם, שעימות לגאולה, ויוציא אותנו מהממשלה, מהמכשלה הזאת. נזכה שהממשלה הזאת תיפול כמה שיותר מהר, ואם תשאל למחר בבוקר כבר לא תהיה. תהיה לנו, ליהודים הייתה עורר ושמחה וששון מרכב.